חייב את לדעת על זה. כן. כל מקרה. עכשיו, אני קבעתי איתו לדבר איתו, יש לי את הטלפון שלו גם. קבעתי איתו לדבר איתו עוד שבוע. אתה מוכן? יש לי שאלה. תראה, אתה מוכן, אני רוצה להבין לפני, תראו, אם אתה מוכן, אם תגיד לו, למשל, לעשות איתו פגישה בסוסיה, יראה לך איפה אדמה. כן. אתה מוכן לזה? כן. אם הרשות גם רוצים להתערב ולתפוס את הרשות... אבל אני אסביר לו שאני, זה לא פעם ראשונה ולא פעם שנייה. איך שאני מקבל, אני עכשיו מודיע לך. ארגון הג'יי סטריט, ארגון השמאל היהודי-אמריקאי שממומן על ידי ג'ורג' סורוס בין היתר, ארגון שטוען שהוא פרו-ישראלי ופרו-מדינת ישראל ובעד מדינת ישראל, כי אתמול העניק תשואות חמות לרכז בצלם, מר נאסר נג'אווה, נוואג'ה, שניסה להסגיר מוכר קרקעות ליהודים. כמו שראינו כאן, זה האיש שהם מחאים לו כפיים, וזה לא מפתיע אותי, כי יום קודם לכן הם טענו שביטול ההסכם על ידי טראמפ הוא התקפה ישירה על השלום העולמי. עכשיו אני תוהה, מה יש ליהודים האלה, השמאלנים באמריקה, מה הם שתו, איזה חומר הם ישנו? כי המשטר הזה של השלום העולמי, שפה הוא הורג ילדים בגז. תראה, פה מדובר בברית, ברית היהודונים הלא קדושה. ולמה יהודונים? כי מה זה יהודון? יהודון זה מישהו שלוקח, מעוות את כל המציאות, מעלה על נס את האנשים הכי רצחניים, הכי נוראיים, ואחרי זה משתמש בזה כדי לצאת נגד בני עמו. ועל מה אני מדבר? משתמש ביהדות שלו כדי שיקשיבו לשטויות. כן, בדיוק. תיקון עולם, תיקון עולם. תיקון עולם. מדובר פה על ארגון ג'יי סטריט, שהוא באמת לוקח כסף מסורס, שאנחנו, את זה אנחנו יודעים, ודיבר השבוע על ישראל. שהגיבורה שלו זה סתיו שפיר, עוד ארגון בצלם, שכדי להכפיש את מדינת ישראל במועצת הביטחון של האום, אחרי שמצרים סירבה לאפשר להם את זה, מצרים, השתמשו בוונצואלה, מקום שהציבור בו מדוכא ואוכל כרגע אפר ונוצות של פלמינגו, זה אמיתי, זה לא זה. ואז הם לוקחים את האדם הזה שהסגיר לקוחות הכי מרושעים, ולא רק הכי מרושעים, שרצחו גם הכי הרבה פלסטינים, כדי ללכת ושיקבל תשואות. יהודונים וברית בין יהודונים, זה כנראה האיום הכי גדול עלינו. אני חושבת שהעובדה שחלק או כל מהחברים הם אמריקאים או יהודים היא שולית. אי אפשר לקרוא לארגון הזה ארגון יהודי אמריקאי, זה ארגון... זה מה שהוא מגדיר את עצמו. זה לא מעניין אותי איך הוא מגדיר את עצמו, אני אגדיר אותו לפי המעשים שלו ולפי הפעילות שלו. מדובר בארגון פרו-פלסטיני. עכשיו, קיבינימט, זה משהו שעוד נקודות בשמאל ועוד גורמי שמאל נגועים בו. אימבל, הם לא פרו-פלסטיני, יכולים... לא אכפת להם הפלסטינים. זהו, אבל איך אתם יכולים לקרוא לעצמכם או להגיד שאתם בעד זכויות אדם, כשאתם מעללים אדם ששלח אדם אחר למוות? הם תומכים בהסכם עם איראן, מדינה שמפציצה בגז, יחד עם האסד, אנשים. כן, תסביר לי, בוא תסביר לי תיקון העולם הזה. שאיתה פריישון אמר פה יהודון, כי רק לי בשולחן הזה מותר להשתמש בכימוי. אתה לכולם. זה דבר שני. דבר שני, הכותרת באתר שלנו, ערוץ 20, היה שהג'יי סטריט ערכו את נוואג'ה הזה, שבמאמר מוסגר, אני אגיד, לא הוגש נגדו כתב אישום, כי לא היו ראיות כנראה, אבל עזוב, זה במאמר מוסגר, אני מאמין שהוא רצה להסגיר אנשים וכאלה וזה, אולי לא היו ראיות וכאלה. אז עכשיו קטעת את חוט מחשבתי. בקיצור, הכותרת של האתר ערוץ 20 היה שהוא הסגיר ישראלי. עכשיו הוא לא הסגיר ישראלי, הוא הסגיר כמובן ערבי ישראלי שהוא פלסטיני, ופה אני חוזר לג'יי סטריט. אם הוא היה מסגיר ישראלי יהודי, הם לא היו סולחים לו. גם השמאל הוא גזעני, הוא מעדיף יהודים על ערבים. מה, רגע, לא, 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 אין בהם שום שלח. לא, לא היו סולחים, גם היו סולחים, לא היו. מה אתה יכול לדבר פה? באמת, אני שואל אותך שאלה. אחרי מה שפליישמן אמר, וארי ואינבן, כאילו, יתרו אותך. לא, אני אגיד דבר אחד. כן. ברשות כולם, יש כאן בעיה אחת. איפה משטרת ישראל? אנחנו באים על הג'יי סטריט ועל כל מיני ארגונים בחוץ לארץ, ואני שואל איפה הפרקליטות שלנו? בצוללות. אני חושב בשבילך, אתה אומר, לא היו ראיות. בדקתי, בתיק של עזרא נאווי כן היו ראיות. הפרקליטות המליצה, המליצה להעמיד לדין את נאווי, והפרקליטות אמרו, עשו לו שימוע. איפה כתב אישום? אני שואל עליו. חכה, יגיע, אבל דיברנו עליו. לגבי המחבר...